לעוד תספר את הסיפור שלך, יש לך אחד יפה. גם כל הכאבים והחולשות שלך הפכו אותך אחד כזה, שלא מפחד ליפול, שלא מפחד לגדול. תו לתו נגן את הניגון שלך, יש לך אחד יפה. תרקוד כאילו העולם שר בשבילך, תראה הלב כבר מתרפא. ורק אל תפחד ליפול, רק אל תפחד לגדול. כל עוד לא הפסקת על החלום, אתה מנצח, כאילו אין מחר לחיות היום, תחזיק רק להיום. כל עוד לא הפסקת על החלום, אתה מנצח, תעוף הכי רחוק שאתה יכול, כי יש בך הכל. אז באחד מסופי השבוע המהממים אצל אלי ורונית, שיחקו איזה משחק, איזה בעל חיים היה מייצג אותך בצורה הכי טובה. עכשיו איציק ואני עומדים בצד ליד אחד הצימרים, איציק אומר לי, אני חתול רחוב. אמרתי לו שהוא חתול רחוב. הוא אומר לי ככה, אני גדלתי בשכונה מאתגרת, למדתי להסתדר עם כולם, כל האתגרים, למדתי לשרוד, פעם על הגדר, פעם ליד פחי הזבל, פעם חוצה כביש מהיר. ככה זה חתול רחוב. איציק הוא שורד. הוא יודע להסתדר בכל מצב, פעם למעלה, פעם למטה, פעם קונדיטור, פעם מדריך תיירים. Survivor, אין מה להגיד. תעוזה מפה עד להודעה חדשה. ואז נזכרתי באיזה סיפור. פעם, כשהיינו עוד עושים טיולי ג'יפים, איציק ואני בטרנו האדומה, בין הרים ובין סלעים, עולים, יורדים, צוחקים, שרים, מוזיקה באוטו, מקשקשים. ואז סיימנו איזשהו מסלול, ואני פתאום קולט את איציק, מסתכל קדימה, יוצא מלואו, מכניס לדי, לוחץ על הגז ומתחיל לשעות קדימה. אני תופס את ידית האחיזה שמה, ואיציק מרביץ אותה, נכנס לתוך שלולית מים אדירה, ומביא וואחד שפריץ עם מים אחורים מגעילים עם בוץ. על מי? על האוטו של אלי שחר. עכשיו אני עוזב את ידית האחיזה, ואומר, וואו, מה קרה פה הרגע? עכשיו רבותיי, זה אלי דונט שחר. עם מיצובישי בית מרקחת פג'רו, גדי מאחור, שני חלונות פתוחים, יד אחת עם ג'ילדה מנקה את האוטו מצד שמאל, יד שנייה עם מברשת מנקה את הצמיגים תוך כדי נסיעה. זה אלי שחר. ואיציק נקרא מצחוק. מה זה נקרא? ואני מסתכל על הפרצוף של אלי שחר, ובאותו רגע הזמן עצר מלכת. העולם בהלם טוטלי. הצחוק של איציק קצת נרגע ועובר לאיזשהו מוד של אולי זה לא היה רעיון כל כך טוב. עכשיו אף אחד מאיתנו לא ידע מה הולך לקרות, כן? זה רגע בלתי צפוי, שקט, דומיה, מוחלט. כולם בהלם. עכשיו חתולה, אנחנו יודעים, יש לה 9 נשמות, אני באותו רגע הייתי בטוח שאחת מהם יורדת. אז איציק, אנחנו יודעים שיש לך תעוזה, תמשיך לטרוף את החיים, תמשיך לצחוק על החיים, תמשיך להתנסות ולטייל ולא לפחד משום דבר, חוץ מאלי שחר. איך זה נגמר? תצטרכו לחכות לסיפור 127 של יוחאי, אולי שמה יהיו פתרונים. מזל טוב אח שלי, אוהב אותך, חיים טובים.
איציק בין חושים עכשיו, מדריך בכלל מסתובב, אני מימן תמיד שם בשבילך, חברים אוהב לערך, נשוי לגילה אהבת חייו, 3 בנים מוצלחים יש לו, שלומי, עדי וגם רועי, אמצעות סיפורים מהחיים. יום הולדת לאיציק, משפחה וחברים ביחד, שמחה בצחוק ואהבה, רגעים יפים באושר ואושר. נכדים מדהימים, גלי מקמיה והעלים, נבואה קטן וגם כפר, מגוון רחב של שמחה ואיחולים. כל העולם ראה בטיולים, מרים וגבעות בערים, פה בכפרים, נדימן מקצועי בכל תחום, לא נכנע, לא מחייך אלא מאושר. יום הולדת לאיציק, משפחה וחברים ביחד, שמחה בצחוק ואהבה, רגעים יפים באושר ואושר. יום הולדת לאיציק, משפחה וחברים ביחד, שמחה בצחוק ואהבה, רגעים יפים באושר ואושר ואושר ואושר. לעולם רבת טיולים, הרים וגבעות בערים ובכפרים, אני נדימן מקצועי בכל תחום, לא נכנע, לא מחייך אלא מחולים. כל העולם ראה בטיולים, הרים וגבעות בערים ובכפרים, ערים ובכפרים. יום הולדת לאיציק, משפחה וחברים ביחד, שמחה בצחוק ואהבה, רגעים יפים באושר ואושר ואושר ואושר. יום הולדת לאיציק, משפחה וחברים ביחד, שמחה בצחוק ואהבה, רגעים יפים באושר ואושר.